טוב, אז לפני חודשיים קראתי את הספר של הרבי מקטע הרחוב, מקרן הרחוב, והתוודעתי לדמות מדהימה ביותר, קרלי בך, באמת. כל כך נהניתי לקרוא את הסיפורים על הדמות, על איך הוא התייחס לכל אחד, כמה הוא חשוב, ולא משנה באמת מי הוא, זה היה כל כך מרגש לשמוע כל, לקרוא כל סיפור וסיפור. והנה, אז עכשיו לקחתי ככה כמה דברים ממה שהוא אמר, קומו לרקוד ושלום, שישר אספתי את זה, כי כבר קראתי את הסיפורים וממש התאהבתי בו, התחברתי אליו. אז אני רוצה ללמוד ולהתחבר אליו עוד. זהו, גם לכם כדאי.